חוף בורה בורה ממוקם ממש על שביל סובב כינרת. על הנייר, כולנו רשאים להגיע לשם ולטבול במים. אלא שעל הזכות להשתכשך מבקשים מאיתנו לא פחות מ-60 שקלים. ככה זה הסתיים כשביקרנו שם בפעם האחרונה. ולמה זה עולה 60 שקל? זה של הציבור, אני באתי עם הרגבת. אני רק רציתי לשאול. אני עכשיו התעוררתי, רוצה לשתות כוס קפה, לא מעוניין לדבר איתה. אני לא הבנתי משהו. סליחה, נו. בימים האחרונים הודיעה הרשות לאכיפה במקרקעין שנמאס. ואחרי התראות על שימוש אסור בחוף, החליטו להעניק קנס בגובה של 300,000 שקלים למנהלי בורה בורה. דודי כוחנה, המנהל, פחות אהב את הבשורה. רציתי לשאול אותך מה אתה אומר נוכח הקנס. ברשות לאכיפה מקווים שהקנס יזרז את החזרת החוף לציבור, ובינתיים מטיילים באזור, תושבים ופעילי סביבה שרוצים לצעוד בשביל סובב כנרת, מתרגשים מהאופק. זה רק חלקיק קטן במאבק, זבוב קטן שנתפס ברשת. בכנרת יש עדיין חופים ששביל סובב כנרת עובר דרכם, אבל הבעלים שלהם הציבו גדרות, כמו החוף הזה למשל, שכבר קיבל בעבר צו הריסה. נגד הגדר שלך עומד צו הריסה, מאמי, מפני שהוא לא חוקי. מה ששאלתי אותך. השם הוא יפעת. יפעת. לא מאמי. יפעת. נגיד, וכולם יורדו את הגדרות מחר בבוקר. הוקוס פוקוס יורדו את הגדרות. מי אחראי על הציבור שילך בתוך השטחים הפרטיים? ואם הוא ייכנס לתוך השטח הפרטי, לבנות לך את הטרקטור, שנמצא בשטח החקלאי, אנחנו מדינת ישראל נפצה אותך. אבל אבי, אתה לא יכול לקחת את החוק לידיים. אני לא לוקח את החוק. האם דהן יפנה את הגדרות בקרוב? בכלל לא בטוח. האם חוף בורה בורה ישלם את הקנס ויסוג מהמים? ייקח עוד זמן. המאבק על החופים עוד לא הגיע לקו הסיום, אבל הוא בדרך.